האיש נמצא במרכז של מאבק נגד האויב שלו, שהוא העם הפלסטיני. יש לו תפיסה לחלוטין ברורה מה יעודו בהיסטוריה. אגב, מגיל די צעיר, אריאל שרון ידע שהוא מוטל עליו למלא ייעוד מרכזי בהיסטוריה היהודית, לא ישראלית, היהודית. ויש פה משהו נפוליוני מבחינה זאת, שהוא לחלוטין מזהה את עצמו עם המשימה ועם העם. מה שטוב לו, טוב לעם, טוב למשימה. מה שרע לו, רע לעם ורע למשימה. יש זהות מוחלטת. מי שמתנגד לו, מתנגד לעם. מי שתומך בו, תומך בעם. הוא האיש שרק הוא, וזה היה משוכנע, וזה הוא גם משוכנע, אני חושב משוכנע ברגע זה, רק הוא יכול להביא את המהלך הסופי של התנועה הציונית. כן. והמהלך הסופי הוא השתלטות מוחלטת של מדינת ישראל על כל הארץ. בלי ערבים אם אפשר, עם קצת ערבים בתוך מכלאות אם אי אפשר. אבל זה לא מה שעומד על הפרק היום, גם אצלו. זה בדיוק מה שעומד על הפרק. מה שנחשב... כולל תוכנית ההתנתקות? כן. אנשים לא מבינים את תוכנית ההתנתקות. תוכנית ההתנתקות אומרת, אנחנו רוצים את רצועת עזה שאנחנו לא צריכים אותה ולא רוצים בה, מפני שיש בה ערבים שאי אפשר לגרש. אנחנו תמורת זה ניקח, נספח לישראל את 55-60% של הגדה המערבית. אנחנו נקיף את הערבים בחומות ובגדרות, נשים אותם ב-6, 8, 10, 12 מכלאות, וזה מה שניתן להשיג בדורנו. אולי הדור הבא יכול לגרש גם את אלה. אבל בינתיים, תוכנית ההתנתקות היא זאת. אנחנו מתנתקים על מנת לכבוש.